ערב טוב, אני לא רואה את כולם, שעה היא 5, אבל הישראלים הם לא כולם יקים. נחכה עוד דקה, בינתיים ערב טוב לכולכם. איזה יופי, אני רואה את אבי, אני מבין מזה ששומעים אותי. שלום עוזי, נרשמו איזה 30 אנשים, אני רואה רק 7 בינתיים. עיריית טולדנו הוחזקו במתחם המנהרות שממנו פעל מפקד החטיבה הצפונית של חמאס, אחמד רנדור, בפסקה בבדיקה אווירית שומע אחד רדיו של מישהו, שיר מעלה כי בעת התקיפה לא היה בידי צה"ל. אפשר לכבות את הרדיו? תודה רבה. טוב, אז אני רואה שמגיעים עוד אנשים, אז אנחנו נוכל להתחיל. ומי שאחר אז הוא יפסיד קצת מההתחלה. אז אנחנו, אם אני רוצה להזכיר לכם, דיברנו על יעקב פרנק, דיברנו על ההיבטים הפסיכולוגיים של הכת שלו, ואמרנו שהפעם הזאת אנחנו נעבור על תולדות החיים שלו ונראה איך הוא הגיע למה שהוא הגיע ולמה המאמינים שלו הגיעו יחד איתו. כי זאת שאלה מאוד גדולה, כאשר יש מנהיג שהוא, אפשר להגיד, די מתעלל במאמינים שלו ופוגע בהם, מנצל אותם גם, מנצל את הנשים שלהם, לצרכים שלו ועוד ועוד. השאלה הגדולה היא למה המאמינים מסכימים. טוב, אז נעביר אתכם למצגת שלי, רק שנייה אחת, רוצה להגיע אליה. כן, הנה המצגת, ועכשיו נעשה שיתוף מסך. הנה המסך. אז אם אתם רואים את המסך שלי, תרימו יד בבקשה. יופי, אני שמח. אז אתם רואים את הכותרת, זאת אותה הכותרת שהייתה בפעם הקודמת, יעקב פרנק ומאמיניו, הדרמה המשפחתית בתנועה המשיחית. אנחנו נראה איך תולדות המשפחה של יעקב פרנק. לא, אבנר, המסך, אבנר, אין שום מסך, אין שום מצגת. אין מצגת. לא, לא, רק אין. רגע, רק שנייה. איך עכשיו? עכשיו יש מצגת? יש, כן, יש, תודה. יופי, אז אני שמח. טוב, אצלי יש פה קצת בעיה עם או, בסדר. טוב, יופי. אז אם אתם רואים את השקף הראשון, יש לנו פה את הכותרת של ההרצאה, ואנחנו נעבור מיד לחלק הבא. רק אני רוצה להדגיש שאנחנו נעקוב אחרי תולדות המשפחה של יעקב פרנק, גם משפחת המוצא שלו, גם המשפחה שהוא יצר, ונראה איך זה השפיע על הדת שלו, על הכת שלו, על ההתפתחות שלו האישית גם. אז כאן ההורים של יעקב פרנק, לאב קראו יהודה לייב בוכבינדר, הוא בא מצ'רנוביץ, אבל כשיעקב נולד, הוא גר בעיירה קורולובסקה. צ'רנוביץ היה באימפריה האוסטרו-הונגרית. קורולובקה היה בפודוליה, שזה היה חלק מהממלכה הפולנית-ליטאית. והאח שלו, משה מאיר קמינקר, או קמינקר, היה מהשבתאים, מהמינים של הרב השבתאי ברוך ירוסו מסלוניקי, אנחנו עוד מעט נראה מי הוא היה, והאב הזה בא בעצם לאחיו לחגוג איזה חתונה משפחתית, ואז לכן יעקב נולד בקורולובקה, אבל זה לא הייתה עיר המוצא של אבא שלו. האב היה איש רגזן ואיש מדון, הוא היה רב מסתכסך עם הרבה אנשים, הוא היה לא יציב ולא צפוי, כל שנה או שנתיים היה עובר לעיר אחרת, גם לארץ אחרת. הוא עבר מפולין לבלחיה, שהיה אז חלק מהאימפריה העות'מאנית, הוא עבר למולדביה, שגם היא הייתה
חלק מהאימפריה, היום שתיהם ברומניה, הוא עבר לטורקיה עצמה, אחר כך הוא עבר לאוסטריה, לגרמניה, וכנראה שיעקב בתור ילד עבר התעללות בידי אביו, לפחות התעללות פיזית, לא ברור אם גם התעללות מינית. האם הייתה רחל הירשל מהעיר ז'ז'וב בפולין, אחותו של לייבל הירשל, שהיה אביה של שיינדל הירשל דוברושקה, שהיא הייתה רוח החיה של השבתאות במורביה. כלומר, השיינדל הזאת הייתה בת דודו של יעקב, ואנחנו נראה בהמשך איך הוא התחבר אליה במורביה כשהוא היה יותר מבוגר, וגם למה. היא הייתה בעיר ברון במורביה, שהיום זה העיר ברנו בצ'כיה, או לא יודע בדיוק איך מבטאים את זה, ברנו, ברנו, אבל מי שיודע צ'כית יודע להגיד את זה. בכל מקרה, אז קראו לזה ברון, זה היה שם גרמני, וזה היה במורביה שהייתה חלק מאוסטריה. אז זאת הייתה עיר מאוד חשובה בחיים של יעקב פרנק, אנחנו נראה בהמשך מדוע. כאן אנחנו רואים את ההגירה לוולאחיה, כלומר, למרות שהוא נולד בפולין, אבא שלו, זמן קצר אחרי שהוא נולד, עבר לוולאחיה, שזה היה חלק מהאימפריה העות'מאנית, היום זה ברומניה, וזה היה אחרי שהדוד הזה, משה מאיר קמינקר, נתפס שנה אחת קודם בידי הרבנים בגרמניה, כשברשותו הספר ואהבו היום אל העין, אם אתם זוכרים מההרצאה הקודמת, הספר הזה היה ספר פורנוגרפי, שמתאר את כל יחסי המין מכל הסוגים והמינים בין הספירות בקבלה, אבל בעצם המטרה שלו לגרום לפרובוקציה מינית אצל הקורא. והרבנים הטילו עליו חרם, ולכן הדוד הזה של יעקב פרנק הסתבך בגרמניה, והיה עליו חרם, ואז האבא והדוד שניהם עברו לוולאחיה, שם היה הרבה יותר חופש, גם מהיהדות, גם מהרבנים, גם מרדיפות, מחרמות וכן הלאה. כבר בתור ילד היו ליעקב חזיונות והתגלויות שמיימיות, שהיו כנראה מחשבות שווא והלוצינציות, אבל קשה לדעת אם הוא היה פסיכוטי, כי רוב החיים שלו הוא התנהג לא כמישהו פסיכוטי. בילדות שלו הוא חי בצ'רנוביץ', זה היה העיר של אבא שלו, אחר כך באזמיר בטורקיה, אחר כך בבוקרשט שהיה בוולאחיה, היום רומניה, אחר כך בסופיה בבולגריה, וגם בעיר שנקראת ניקופול, גם בבולגריה, וגם באיסטנבול, וגם בסלוניקי. כלומר הוא חי כמו אבא שלו בהרבה מאוד מקומות שונים, והיה עובר ממקום למקום. הוא נולד בשם יעקב יוסף בן יהודה לייב בוכבינדר, ולכן קראו לו גם ינקב לייבוביץ'. לייבוביץ' פירושו הבן של לייב. עגנון טען שהוא נולד בעיירה בוצ'אץ', אבל זה לא בטוח בכלל, כי יש כל מיני ערים שטוענות שהוא נולד בהם. אבא שלו, כמו שראינו, עבר מפולין לוולאחיה כשהוא היה תינוק. הדוד שלו אבא שלו הסתכסך עם איכרים אוקראינים, כי אתם יודעים שהיהודים בממלכת פולין היו גובי מיסים עבור האצילים הפולנים, השלחתה הפולנית, ולכן היהודים היו צריכים לגבות מיסים מהאיכרים האוקראינים שהיו חלק מפולין, וזה גרם להם לסכסוכים בלתי פוסקים עם האיכרים האוקראינים. זו הייתה גם סיבה שבפרעות המאה ה-17, פרעות ת"ח ות"ט של חמלניצקי, אז הקוזקים התעללו ביהודים והרגו אותם, כי הם היו בשבילם האנשים הרעים שייצגו את האצילים הפולנים. לאצילים הפולנים לא הצליחו להגיע, אבל את היהודים הצליחו להרוג. כאן האבא של יעקב פרנק צריך לברוח מפולין לוולאחיה, אחרי שהוא מסתכסך עם איכרים אוקראינים שרוצים להרוג אותו, והבן שלו מתחיל לעבוד בבוקרשט כשוליה של סוחר בהריגים ובאבנים יקרות, שלקח אותו לטורקיה, כי הוולאחיה הייתה אז חלק מהאימפריה העות'מאנית, וכבר בגיל ההתבגרות יעקב פרנק היה בריון ומנהיג של כנופיה אלימה בעיירה שלו. למשל הוא היה הולך ודופק פעמיים על הדלתות של כל התושבים,
וכולם יצאו בפחד נורא, כי זה היה סימן של מוות. והוא הפחיד את כולם, והיה גם אלים. אנחנו רואים פה בן אדם שכבר מגיל צעיר, יש לו הפרעות קשות באישיות ובהתנהגות, והוא הופך להיות אלים, ומה שקוראים היום פסיכופת, כי מתעלל באנשים בלי רגשות אשמה. כאן אנחנו רואים אותו בגיל 20, נוסע לטורקיה, לאזמיר וסלוניקי, ופוגש שם יהודים ספרדים ושבתאים. שבתאים היו יהודים בסתר, כלומר הם היו כאילו מוסלמים כלפי חוץ, אבל יהודים בביתם. והם קראו לו פרנק, שפירושו אירופי. ולכן הוא שינה את שמו, הוא עזב את השם של אבא שלו, שהיה בוכבינדר או ליבוביץ', והוא קרא לעצמו יעקב פרנק. אנחנו רואים פה גם מבחינה פסיכולוגית דחייה של האבא. כלומר, הוא בעצם אומר, אבא שלי הוא לא אבא שלי, אני יעקב פרנק ולא יעקב ליבוביץ' ולא יעקב בוכבינדר. נסע לבולגריה, לניקופול, שהייתה בצפון בולגריה, על הדנובה, על הגבול עם ולחיה. נטש את שם אביו והתוודע לקהילות שבתאיות בטורקיה. אתם זוכרים שהשבתאים בטורקיה הם בעצם, כולם יש להם שמות טורקיים, הם מוסלמים בעצם, נראים כמו מוסלמים, מתנהגים כמו מוסלמים, אבל בביתם הם יהודים נסתרים כמו האנוסים בספרד ובפורטוגל. הוא למד באזמיר אצל רב בשם יששכר בריש מפודהייץ. פודהייצה זה עיירה בפולין, וגם אצל רבי מרדכי בן אליהו מלבוב. והוא השתכנע שם שהוא המשיח. הוא השתכנע לא רק שהוא המשיח, כי תכף תראו, יששכר בריש הזה היה מתלמידיו של רב שהיה משוכנע שהוא גלגול של שבתאי צבי. אחר כך גם יעקב פרנק היה משוכנע שהוא גלגול של שבתאי צבי. ב-1752 הוא היה בן 26, הוא התחתן עם צעירה יהודייה בת 14, תשימו לב, הוא בן 26 והיא בת 14, זה כמעט כמו החתונות של הערבים אצלנו שמחתנים בת בגיל 12, 13, 14, זה היה גם נהוג אצל היהודים התימנים דרך אגב. וקראו לה חנה גרסיה, כלומר חנה השם העברי וגרסיה השם הספרדי, כי היהודים האלה היו ספרדים, והיא הייתה בת רבי יהודה לוי טובה, שהיה רב חשוב בעיר ניקופול בבולגריה, על הגבול של ולחיה, ופה יעקב פרנק מצטרף לכת של השבתאים הנסתרים, שנקראים בטורקית דנמה. דנמה בטורקית זה מי שהפך את אורו, מי שכאילו יש לו מעיל והוא הפך אותו לצד השני, מישהו שהתהפך. והשושבינים של יעקב פרנק היו שני שבתאים, רבי נחמן בן שמואל מהעיר בוסק בפולין, ורבי מרדכי בן אליהו מרגלית מהעיר לבוב, גם כן בפולין באותה תקופה. פה אנחנו מגיעים לרב ברוכיה רוסו, שבטורקית נקראו לו אוסמן בבא, בבא זה אבא. אוסמן זה, הטורקים העות'מאנים זה בעצם, בטורקית זה אוסמן ליד, טורק. אז הרב הזה חי, אם אתם רואים את שנת הלידה שלו, זה היה בדיוק שנה אחרי המוות של שבתאי צבי. שבתאי צבי מת ב-1676, 10 שנים אחרי הפרעות של ת"ח ות"ט, והרב הזה נולד ב-1677. והרב הזה היה משוכנע שהוא גלגול של שבתאי צבי. האמונה בגלגולים ורוחות ושדים וכל מיני דברים הייתה מאוד נפוצה בתקופה ההיא, עדיין, והרב הזה הוא היה מאוד קיצוני, הייתה לו כת של שבתאים שקראו להם קרקשים, תכף תראו את הכתות האלה, והקרקשים האלה היו מאמינים של הרב ברוכיה רוסו, והרב הזה הכריז שכל המצוות ביהדות בטלות ומבוטלות, כמו שבתאי צבי, וכל 36 האיסורים החמורים ביותר, ראינו אותם דרך אגב בפעם הקודמת בטקסט המקראי, שהעונש עליהם זה עונש כרת.
כרת פירושו מוות מיידי בידי שמיים, כל האיסורים האלה הפכו למצוות. כלומר, זה כמו שבתאי צבי, מצווה הבאה בעבירה. צריך להפר את כל המצוות ולעבור עליהן. ושכל האיסורים הפכו למצוות, ובייחוד האיסורים המיניים שראינו, ומעל לכולם גילוי עריות. ואחרי שהוא מת ב-1720, שזה היה 6 שנים לפני לידתו של יעקב פרנק, קראו לו סנטו סניור, בלדינו פירושו האדון הקדוש. פה אתם רואים 2 כיתות של השבתאים, היו יותר מ2, אבל אלה היו 2 החשובות ביותר. היעקוביים שהיו חסידיו של יעקב קרידו, שהיה הגיס של שבתאי צבי, וטען שהוא הגלגול של שבתאי צבי, והקרקשים הם החסידים של ברוך ירוסו, זה שראינו כרגע. קראו להם גם קוניוזים, כי קראו לו גם ברוך קוניו. אז אלה היו הקיצוניים ביותר. עכשיו, ב-1753, כלומר בגיל 27, יעקב פרנק מגיע לסלוניקי עם הרב מרדכי בן אליהו מרגלית, שהיה אחד מהשושבינים שלו, אבל הוא מגיע לשם בזהות בדויה. הוא מספר שהוא המשרת של הרב, וככה הוא מתוודע על השבתאים הנסתרים, לדנמה של סלוניקי, שהייתה העיר החשובה ביותר אחרי איזמיר. איזמיר הייתה העיר של שבתאי צבי, סלוניקי הייתה העיר של ברוך ירוסו. בשנים האלה הוא חי בסלוניקי ונולדים לו 3 בנים מחנה גרסיה, קראו להם עמנואל, רוך ויוסף. השם רוך זה שם די מוזר, זה מופיע בספר של פאבל מציקו שדיברנו עליו בפעם הקודמת, החוקר הפולני של יעקב פרנק ושל השבתאות, וכאן הוא מכריז על עצמו כמשיח ובתור הסנטו סיניור, האדון הקדוש, ואז מגרשים אותו מבית הכנסת כי הם אומרים אתה לא הסנטו סיניור, הסנטו סיניור זה ברוך ירוסו, אבל הוא משוכנע שהוא המשיח וטוען שברוך ירוסו מינה אותו ליורשו, למרות שברוך ירוסו מת 6 שנים לפני שהוא נולד, אבל הוא טוען שהוא מינה אותו ליורשו ושהוא בעצמו גלגול של שבתאי צבי. כל מי שרצה להכריז על עצמו כמשיח טען שהוא גלגול של שבתאי צבי. והוא גם טען שספר הזוהר הרבה יותר חשוב מהמקרא ומהתלמוד, ושצריך ללמוד רק את הזוהר. עכשיו, בשנת 1754, כשהוא בן 28, נולדת לו הבת שלו הקטנה, הוא קורא לה רחל על שם אמו. עכשיו, לא ברור לנו פה אם אמו כבר נפטרה בינתיים, או שהיא עדיין חיה. בכל מקרה זה ברור שרחל היא בת מאוד מאוד חשובה בשבילו, כי אמו הייתה מאוד מאוד חשובה, הוא גם אהב אותה הרבה יותר מאשר את אביו, שאביו היה מתעלל בו ואמו הייתה מגינה עליו. ויכולים לקרוא על זה גם בספר ספרי יעקב של אולגה טוקרצ'וק. והוא קורא לה גם השכינה, ברגע שהיא נולדת הוא טוען שהיא השכינה. ורחל זאת היא בת שאנחנו קוראים לה בשפה המקצועית בת הורית, באנגלית parentified child, על זה דיברנו כבר כמה פעמים, זה ילד שנולד והוא צריך להיות ההורה של ההורים שלו. כלומר, היא צריכה להיות כמו אימא של יעקב פרנק, ובעצם היא גם בת שלו, אבל גם אימא שלו, מבחינה פסיכולוגית. והוא מכריז עליה גם מיד בתור המלכה, השכינה, והיא תהיה מרכז הדת שלו ומרכז הכת שלו. עכשיו, אם היו בינו לבינה יחסי מין, אמרתי לכם בפעם הקודמת שזה לא, אי אפשר לדעת. יש על זה הרבה מאוד שמועות, מסמכים מאותה תקופה, אבל אף אחד מהם הוא לא אמין, כלומר אי אפשר להגיד שזה באמת מה שקרה. בגיל 29, 1755, הוא חוזר לפולין עם חבורה של מאמינים שהסתובבו, התאספו סביבו בטורקיה. הם היו בדרך כלל אנשים, איך לומר את זה, לא הכי בריאים מבחינה נפשית, לא הכי מבוגרים גם מבחינה נפשית, אבל הם היו זקוקים למנהיג והוא היה מנהיג שלהם. הוא עבר איתם מעיירה לעיירה והיה משכנע יהודים שהוא המשיח, שזכותו בתור איש מורם מעם להפר את כל המצוות ולעבור את כל העבירות.
בייחוד העבירות המיניות כמובן, ובמרכזן העבירה על כל איסורי יחסי המין שבתורה שראינו, כל עבירות כרת, וגם הוא מתיר אורגיות, זנות והומוסקסואליות, הכל בשבילו בסדר. והוא היה מאוד כריזמטי, וכך בשביל אנשים לא בוגרים בנפשם, הוא היה מאוד כריזמטי, ואז התחברו אליו כל מיני יהודים שהיו מרדניים ושבתאים ולא אהבו את הרבנים, ובכמה עיירות במחוז לבוב, ששם הייתה רבנות מאוד נוקשה, רוב היהודים הופכים לפרנקיסטים. אבל כשאמרו לו, אתה בעצם שבתאי, הוא אמר, לא, לא, לא. הדת שלי זה לא השבתאות, ואנחנו נראה בהמשך את ההבדלים גם. בשנים האלה, כשהוא היה בין 29 עד 30, הוא חבר לסוחר יין ומנהיג שבתאי בשם יהודה לייב קריסה, או קריסה מן הדבורנה, שהיום זה בדרום מערב אוקראינה, אז זה היה בפודוליה, בפולין. תשימו לב שהשם של יהודה לייב הזה היה בדיוק אותו שם כמו אביו של יעקב. כלומר בעצם, וגם הוא היה יותר מבוגר ממנו, כלומר הוא בעצם חבר למישהו שהיה מין אבא חילופי, אבל אבא טוב, בניגוד לאבא הלא כל כך טוב שהיה לו במציאות. הפרנקיסטים, כלומר המאמינים של יעקב פרנק, היו מקיימים פולחנים קבליים. אתם זוכרים שבספר בעבור היום אל העין יש כל מיני יחסי מין מכל הסוגים בין הספירות. אז הם בעצם אמרו, אנחנו כמו הספירות, ואנחנו, יש לנו את הרשות לקיים טקסים מיניים ולעבור על כל עבירות המין שבתורה. הם גם השתמשו בלחם ויין כמו המשיחיים או הנוצרים, וזה גרם מיד לזה שהרבנים חשבו שהם בעצם נוצרים בסתר. הם היו מתפללים בלדינו, כי יעקב פרנק טען שזאת השפה החשובה ביותר, כי הוא למד אותה בוולאחיה ובטורקיה, ושם היו היהודים הספרדים, כמובן דיברו לדינו, והוא טען שזאת שפה מיוחדת שיש בה סודות קבליים נשגבים, שקשה מאוד להבין אותם, אבל בלדינו הם קיימים. אז המאמינים לא כל כך הבינו מהם הסודות האלה, אבל הם התחילו ללמוד לדינו, כי המנהיג שלהם ככה אמר להם. בשנת 56, בתחילה, בינואר, מגיעים לעיירה בשם לנסקורונה, שבמערב גליציה. עכשיו, מה חשוב בעיירה הזאת? שם הם עשו טקס שהתגלה על הרבנים. פה אתם רואים איזה צייר שניסה לתאר את הטקס הזה. אתם רואים פה מישהו שוכב על ספה, ופה כל מיני חיילים עם כובעים של טורקים, חיילים טורקים. אז זה כאילו יעקב פרנק, אבל הטקס עצמו היה אחר. כלומר, הטקס היה שהייתה אישה עירומה, יש כאלה שטענו שהייתה אשת הרב המקומי, והמאמינים של יעקב פרנק הניחו על ראשה כתר של ספר תורה, ורקדו סביבה כשהם מנשקים אותה בשדיים שלה וקוראים לה מזוזה. ואז בא איזה עובר אורח, לא ברור אם היה יהודי או לא יהודי, והציץ בחלון והזעיק את בני העיירה, ואז המון זועם פרץ פנימה, היה דרמה מאוד גדולה, קטע את הטקס וקרא לשלטונות הפולנים, ואז פרנק מגורש מממלכת פולין ליטא לטורקיה. המאמינים שלו, שלא היו טורקים ולא היה להם, הם היו פולנים בעצם, הם נאסרים. הוא היה גם פולני, אבל הוא בעצם עבר והפך להיות טורקי. אז לכן גירשו אותו לטורקיה. המאמינים הפולנים נאסרים, והרבנים של העיר הזאת ובכל האזור, בכל פודוליה, בעצם בכל פולין, הכריזו חרם על הפרנקיסטים בגלל השימוש שלהם בלחם ויין. מאיפה אנחנו יודעים את זה? זה יעקב אמדן, שאתם זוכרים, שהיה אנטי שבתאי והיה לו ריב מאוד גדול עם סספורטס, הרב סספורטס. אז בשנת 1760, שזה 4 שנים יותר מאוחר, הוא כתב ספר בשם ספר השימוש, ואותו ספר מופיע כל התיאור של הדבר הזה, אבל הוא לא המקור היחיד. התיאור הזה מופיע בעוד כמה מקומות,
עוד כמה אנשים תיארו אותו בכל מיני גרסאות שונות, פעם זה היה אשת הרב, ופעם זה היה אישה של אחד המאמינים, ופעם היו שם יחסי מין, ופעם לא היו יחסי מין, אבל זה היה בהחלט טקס פרובוקטיבי, של מי שלא היה פרנקיסטי. ואז התחילה המלחמה של יעקב פרנק ברבנים, בעיר סטנוב, תשימו לב, עיר סטנוב, היום זה נקרא סטני באוקראינה, אבל שם הפולני זה סטנוב, זה נשמע כאילו זה על שם השטן, כי בפולנית סטן זה השטן. בעיר סטנוב נערך משפט לפרנקיסטים, ויעקב פרנק, הרבנים יצאו בקריאה נגדו. אתם זוכרים את ועד 4 ארצות הפולני, אז הוא התכנס בעיר ברודי, שהייתה עיר חשובה במערב אוקראינה, והכריז חרם על הפרנקיסטים. כלומר, בכל 4 ארצות של פולין וליטא. הפרנקיסטים, לעומת זאת, הם השיבו מלחמה על הרבנים ולתלמודיסטים, והודיעו לבישוף של קמנץ פודולסקי, קמנץ פודולסקי זה העיר קמנץ שבפודוליה, לעומת קמנץ יש עוד ערים בשם קמנץ בפולין, אבל לא בפודוליה, זה נקרא קמנץ פודולסקי, ושם הבישוף הזה היה מיקולאי דמבובסקי, והם טענו שהם נגד התלמוד, והתלמוד תוקף את ישוע ואת המשיחיות, זאת אומרת את הנצרות, ושהם מכירים רק בספר הזוהר, לא במקרא ולא בתלמוד. ואז הבישוף מאוד שמח על זה, הוא אמר, אם התלמוד תוקף את ישוע ואת המשיחיות, את הדת שלי, אז אני אקח אתכם תחת חסותי, וזה מה שקרה לפרנקיסטים ב-1756, כשיעקב פרנק היה בן 30. ואז ב-57, יעקב פרנק הוא פה בן 31, הבישוף הזה, מיקולאי דמבובסקי, עורך ויכוח פומבי בין הפרנקיסטים לבין הרבנים התלמודיסטים, מה שנקרא, בעיר קמנץ פודולסקי, ואז הפרנקיסטים תוקפים את התלמוד ואומרים, בתלמוד יש דברים נגד ישוע הנוצרי ונגד המשיחיות, ואז הבישוף נותן צו לשרוף את כל ספרי התלמוד, ו10,000 ספרי תלמוד עולים על המוקד, על זה כבר דיברנו בפעם הקודמת, אני חושב, אבל למגינת ליבם של הפרנקיסטים, הבישוף הזה מת באותה שנה, נשארו ללא הגנה. ועכשיו הרבנים המשיכו לרדוף את הפרנקיסטים, ואז הם עברו לטורקיה, ויעקב פרנק התאסלם עם חלק מהמאמינים שלו, כדי לקבל הגנה מהעות'מאנים. אבל צריך לזכור שכל המראות הדת של יעקב פרנק הם מניפולציות בעצם, הטעיות. זאת אומרת, הוא אומר, אני מתאסלם, אני מתנצר, אבל בעצם הוא נשאר יהודי עם הדת שלו, שהוא קורא לזה הדת הפרנקיסטית, והוא לא אומר, אני לא שבתאי, יש לי דת חדשה משלי, זאת הדת הפרנקיסטית. תשימו לב עכשיו איך הוא מתחבר לכנסייה הקתולית. בלטינית קוראים לכנסייה מאטר אקלזיה. מאטר זה אימא, אקלזיה זה הכנסייה. סליחה. כן. שלום דוקטור פרסונדו. אני באמצע הרצאות, אני אתקשר מחר. אוקיי, רק רציתי לוודא, אתה יכול שנעשה את ההרצאה עכשיו? אני לא יכול כרגע לדבר, אני מצטער. אני אתקשר מחר. כן, סליחה. אז מאטר זה אימא ואקלזיה זה הכנסייה. כלומר, הכנסייה זה בעצם אימא של כל המאמינים המשיחיים, הנוצרים. וב-1758 הם היו עדיין בעיירה ג'ורג'ו, בעיירה ולאחית, שזה בדיוק מדרום לגבול הפולני. הדנובה זה הנהר שהפריד בין פולין לבין ולחיה. ואז הוא ומאמיניו היו מוסלמים אוטומנים בעצם, ששירתו בחיל המצב האוטומני, בגבול של פולין. ולעומת זאת, חלק מהשבתאים הפולנים כבר גרו באחוזתו של הארכיבישוף של לבוב. תשימו לב, זה כבר עלייה בדרגה, זה כבר לא הבישוף, זה הארכיבישוף. קראו לו קונסטנטי לוביינסקי. זה היה בעיירה קמנץ פודולסקי, ששם נערך הוויכוח, אז הוא הזמין אותו לגור אצלו באחוזה.
ואז אפילו המלך הפולני, אוגוסט השלישי, תשימו לב שהוא מת 5 שנים אחרי זה, אבל הוא היה עדיין בחיים. הוא נתן לאנטי תלמודיסטים, כלומר לשבתאים ולפרנקיסטים, אפשר להגיד יותר לשבתאים, נתן להם כתב הגנה, אבל לא לפרנקיסטים. כלומר, הוא עשה את ההבחנה בין שבתאים ובין פרנקיסטים. שבתאים הוא ידע שהם נגד התלמוד ומי הם ומה הם, אבל הפרנקיסטים הוא לא ידע בדיוק מי הם ומה הם, כי הם היו דת חדשה והוא לא נתן להם את החסות שלו. עכשיו, ב7 בינואר 1759, כשיעקב פרנק עוד לא בן 33 אפילו, 32, הוא חוזר לפולין עם המאמינים שלו ומכריז על עצמו כעל המשיח, היורש של שבתאי צבי, או הגלגול של שבתאי צבי, וגם של עות'מאן בבא, זה היה הרב הזה ברוכיה רוסו, שקראו לו עות'מאן בבא בטורקית, והוא טוען שקיבל כל מיני חזיונות והתגלויות מהשמיים, ושהם קוראים לו להמיר את דתו למשיחיות, כלומר לנצרות. ואז הבישוף של העיירה איווניה, בפלך טרנופול, שזה מזרח גליציה, הזמין אותו לגור אצלו. והוא פתח, דרך אגב, מזרח גליציה הייתה אז עדיין בפולין, אחרי סוף המאה הזאת, הי"ח, היא כבר הייתה חלק מאוסטריה, אבל עד אז היה עדיין בפולין. והוא פתח במשא ומתן עם שלטונות הכנסייה הקתולית, הוא אמר, אני אבוא עם כל המאמינים שלי ואנחנו נמיר את דתנו לדת שלכם. ושוב פעם הם ניסו לפתוח בוויכוח עם התלמודיסטים, עם הרבנים, ואפילו לטפול עליהם עלילת דם. כאילו להגיד, אתם רוצחים ילדים משיחיים, נוצרים, ומשתמשים בדם שלהם להפרות את המצות. תשימו לב, אנחנו לא במאה ה-12, אלא במאה ה-18. עדיין יש עלילות דם. עכשיו, מה בעצם הייתה האמונה של הפרנקיסטים? במרכז האמונה הייתה הבתולה, שזאת הייתה הבת של יעקב פרנק. הבתולה הזאת הייתה גלגול של השכינה, קראו לה גם מטרוניתה העליונה. מטרוניתה בארמית זה האימא. וגם קראו לה וי, באות וי, שבלטינית זה וירגה, שזה הבתולה, אבל האות וי הייתה גם סמל. כלומר, מה הסמל? אתה יורד מצד ימין למטה, ואחר כך אתה עולה למעלה בצד שמאל. הכוונה, מה זה פה לרדת למטה? זה לעשות את כל העבירות הכי גרועות שיכולות להיות, להגיע להשפלה הקיצונית, ורק אחרי זה אתה יכול לעלות למעלה, להגיע להערה, מה שנקרא, להיות פרנקיסט אמיתי. אז יעקב פרנק טען שהוא כבר הצליח לעשות את הירידה ואת העלייה הזאת, שכל המאמינים צריכים לעשות את זה, שאבותינו אברהם, יצחק ויעקב וגם משה ניסו לעשות את זה אבל לא הצליחו, וגם שבתאי צבי לא הצליח, רק הוא הצליח בירידה ובעלייה הזאת. והבת שלו, שהוא קרא לה בהתחלה רחל, על שם אמא שלו, עכשיו הוא קרא לה אווה. אווה זה חווה, זה גם כן האמא, כן? חווה, אדם וחווה, קרא לה אווה, שזה האמא, והמאמינים הם בעצם כולם היו כאילו הילדים של יעקב פרנק שרוצים לקחת את אמא מאבא, אבל אבא לא מרשה לקחת אותה. אתם רואים פה את הדרמה המשפחתית, זה ממש כמו ילד, כמו אדיפוס שרוצה לקחת את אמא מאבא שלו, אבל אבא לא נותן לו אותה, והוא חייב לוותר עליה. אז באגדות היווניות הוא כן לוקח אותה, אבל קבל עונש נורא אחר כך, הוא בעצם מוציא לעצמו את העיניים, נהיה עיוור ונע ונד. האגדה היוונית היא הרבה יותר אכזרית. בכל מקרה, פה אתם רואים את אותו המוטיב הפסיכולוגי. יעקב פרנק זה האבא, הבת שלו זה האמא, והמאמינים הם ילדים שרוצים לקחת את האמא מהאבא. פה אנחנו רואים את המרת הדת, ההתנצרות, מה שאנחנו אומרים היום. זה היה ב-1959, יעקב פרנק היה בן 33, הוא וכל המאמינים המירו את דתם ביום אחד, ב-17 בספטמבר, בכנסייה הקתולית בעיר לבוב, זה במזרח גליציה, העיר הראשית של מזרח גליציה,
ויעקב המיר את דתו עוד פעם, למחרת בוורשה. ובלילה לקח עגלה עם סוסים והגיע לוורשה, כל הלילה הוא נסע, והוא המיר את דתו בוורשה במעמד המלך, אוגוסט השלישי, שהיה גם הסנדק שלו, כשממירים דת גם משנים שם. אז הוא שינה את שמו ליוזף פרנק, ואת שם ביתו לסופיה. סופיה הייתה אלת החוכמה אצל היוונים, לכן היו לה כבר 3 שמות. רחל, שהיא קיבלה כשהיא נולדה, אווה כשהדת התפתחה, וסופיה כשהם המירו את הדת לנצרות, למשיחיות בעצם. החבר שלו, יהודה לייב קריסה, יותר מבוגר, שינה את שמו לדומיניק אנטוני קריסינסקי. זאת אומרת, שינו את שמותיהם ממש לשמות פולניים, אפילו לפעמים לשמות של אצילים. אבל יעקב פרנק המשיך, מה שאנחנו אומרים היום בעברית, לעבוד על הנוצרים, והמשיך בקשר עם הקהילות המוסלמיות בטורקיה. ב-1760 מת הבעל שם טוב, רבי ישראל בעל שם טוב, והיו הרבה שאמרו שהוא מת מצער על מה שיעקב פרנק עשה. זו הייתה, נגיד, אגדה כזאת שהמוות שלו בא מרוב צער על מעשיו של יעקב פרנק. עכשיו, ב-1760, אחרי שמת הבעל שם טוב, זמן קצר אחרי ההמרה, שלטונות הכנסייה מגלים, כלומר, היו הרבה, איך לקרוא לזה, מוסר, דין מוסר, כן? שמסרו להם, היו כאלה שהלשינו, מלשינים שהלשינו לשלטונות שהפרנקיסטים ויעקב פרנק בעצם בכלל לא נוצרים ולא משיחים, אלא ממשיכים בדת שלהם, ויעקב פרנק הוא המשיח ולא ישוע מנצרת, וזה היה כמובן כפירה, ולכן המלשינים כתבו לגאודנטי פיקולסקי, היה אחד האנשים החשובים בכנסייה, הוא מיד פרסם את הדברים שלהם, ואז יעקב פרנק נעצר בידי האינקוויזיציה של הכנסייה. תשימו לב, אנחנו ב-1760, לא ב-1160, ועדיין יש אינקוויזיציה, כמו שהייתה ספרד ובפורטוגל, שבאים וחוקרים אנשים אם הם באמת משיחיים או שהם ממשיכים לקיים דת אחרת. ואז החליטו שהוא אשם, אבל לא רצו מיד לזרוק אותו לכלא, אז מה שעשו, הם פחדו גם שהמאמינים שלו יתמרדו וזה, אז שלחו אותו למבצר בשם יסנה גורה. יסנה גורה זה ההר הזוהר שנמצא בעיר צ'נסטוחובה, וגם אשתו וילדיו, היו לו 3 בנים ובת, הם הצטרפו אליו שם, והוא קיבל שם תנאים של בית מלון, כמו של מלך בארמון. הוא היה משתתף, הוא היה שם דרך אגב 13 שנה ביסנה גורה, צ'נסטוחובה. והוא היה משתתף במיסה בכנסייה כאילו שהוא היה נוצרי אדוק. והמינים שלו עברו לגור בעיירה, אבל בבית שלו, או בחדרים שלו, במבצר, הוא המשיך בטקסי הכת שלו. ושינה את שם ביתו, אמרנו, מרחל לאווה, והיא נשארה איתו במנזר עד סוף שנות מאסרו, כשהיא הייתה כבר בת 18. היא נולדה ב-1752. אז יעקב, עכשיו קוראים לו יעקב יוזף פרנק, אמר למאמיניו שהוא ייוולד מחדש ויתאחד עם ביתו. תשימו לב לעניין הפסיכולוגי פה, שהוא רוצה בעצם שביתו תהיה אימא שלו. כלומר, הוא יהיה המשיח והיא תהיה השכינה. שכינה זה האימא של כולם. אז הבת שלו הייתה במרכז, והמאמינים שלו היו כאלה שהאמינו באמת למה שהוא אומר. הוא קרא לבת שלו הבתולה, והוא דיבר על יעקב ורחל, הוא היה יעקב, היא הייתה רחל, אז אנחנו יודעים על סיפור האהבה של יעקב ורחל במקרא. כלומר, יש לנו פה שוב פעם את העניין של גילוי עריות, כי רחל זה הבת שלו, לא אשתו, אבל עדיין הוא מדבר על האהבה בין יעקב ורחל. הוא אומר שהבתולה תגאל את העולם, הבתולה היא במרכז כל הדת שלו. זאת אומרת, זאת הייתה דת מאוד, איך לקרוא לזה? דת שהאישה הייתה במרכז ולא הגבר. לא יעקב פרנק עצמו, אלא הבת שלו, או אולי יותר נכון להגיד שניהם ביחד.
עכשיו, ב-1763 מת המלך אוגוסט השלישי בפולין, ו, ואז עלה למלוכה סטניסלב אוגוסט פוניאטובסקי. אתם רואים פה את השנים של חייו. הבעיה הייתה שהוא עלה למלוכה בפולין בעזרת הרוסים. האימפריה הרוסית הייתה מאוד גדולה ותמיד הייתה לה שאיפה לספח את פולין. אחרי הפרעות של חמלניצקי, אז במאה ה-17, אז חמלניצקי בעצם העביר את אוקראינה לרוסיה, או חלקים מאוקראינה לרוסיה, אבל פולין הצליחה, הייתה מלחמה בין פולין ורוסיה, ופולין הצליחה להחזיר לעצמה את רוב החלקים של אוקראינה, אבל כאן שוב פעם הרוסים רוצים לספח את פולין, ואז מתחילה מלחמת אזרחים בפולין, בין התומכים של המלך החדש לבין האצילים, השלחתה הפולנית, והם הקימו את הקונפדרציה של בר. בר זה עיר בפודוליה שיש בה מבצר, פולנית זה נקרא קונפדרציה ברסקה, כלומר על שם המבצר בר, והם מורדים במלך. והייתה מלחמה של שנתיים לפחות בין הקונפדרציה של בר לבין הרוסים שנלחמו לצד המלך, והם הצליחו להגן על צ'נסטוחובה במשך שנתיים. עכשיו, יעקב פרנק, כשהתחילה המלחמה, מלחמת האזרחים, הוא התחיל להגיד למאמינים שלו שהדם שנשפך במלחמה זה כמו הדם של האיילה הפצועה, שזאת בעצם השכינה, והוא אמר שעוד הרבה דם צריך להישפך לפני שהשכינה תתגלה להם, שערי גן עדן ייפתחו להם, והוא קרא לכל המאמינים לבוא מיד לצ'נסטוחובה, ולהילחם, ועכשיו הוא רצה להצטרף לרוסים נגד הפולנים. אז פה אנחנו רואים מה שקוראים בצרפתית שיגעון בשניים, פוליה דה. זאת אומרת שיעקב פרנק וביתו בעצם שיחקו בחיים באופן ממשי את התפקיד של אבא ואימא, כלומר שהיא הייתה כאילו אימא שלו. היא הייתה הכל בשבילו, היא הייתה אלמה, בתולה, גבירה, שכינה, מטרוניתה, אימא, רחל ואווה וסופיה והכל. כלומר היא הייתה גם האימא, גם האחות וגם הבת שלו, מבחינה פסיכולוגית כמובן. והוא הפך אותה לקדושה ולמשיחה, הוא אמר למאמינים, זה אנחנו יודעים מספרי האדון, איך יכולתם לעלות על הדעת שהמשיח הוא גבר בכלל? זה לא ייתכן. בשום פנים, כי העיקר הוא על מה. היא אשר תהיה אותו משיח האמת, היא תנחה את כל העולמות, כי כל הנשק בידיה נמסר. זה מופיע בספרי האדון, שנכתבו בשנים האחרונות של חייו. פה אתם רואים ציור של רחל, הבת שלו, שלא ברור בת כמה היא הייתה פה, אבל נגיד בת 20 וכמה אולי, ובשנת 1771, כשהוא היה בן 45, אז אשתו, חנה גרסיה, היא מתה, והבת הייתה אז בת 16, היא נולדה בשנת 56, אני מתנצל, אני טעיתי קודם, נולדה בשנת 1756, והיא הייתה פה בת 16, והוא הכריז עליה כעל גלגול של השכינה, של הבתולה, והיא הפכה באמת בשנה הזאת ממש למרכז של הכת, באותו מנזר או מבצר שנקרא יסנגורה, ההר הזוהר, בצ'נסטוחובה. והמאמינים קוראים לה מטרונית העליונה, ואבא שלה אוסר עליה להתחתן או להיפרד ממנו. כלומר, היא נשארה בעצם בתולה ובת של אבא שלה כל החיים שלה. פה אנחנו רואים ציור דמיוני של פולחן שנעשה בכת, על ידי מיקולאי גלינסקי, ומיקולאי גלינסקי היה חוקר שטען שיעקב פרנק בעצם הוא מפתח לתרבות הפולנית, אבל זה כבר אופרה אחרת, כי התרבות הפולנית זה לא הנושא של ההרצאה, אבל אני הבאתי את זה כדי שתראו עד כמה יעקב פרנק הוא חשוב לפולנים, ולמה אולגה טוקרצ'וק, שהיא בכלל לא יהודייה, כתבה עליו ספר כל כך גדול שנקרא ספרי יעקב. ספר מאוד יפה ומעניין דרך אגב. פה ב-71 הוא ערך טקס שבו הוא ינק מהשדיים של שתי נשים,
שהיו מנשות המאמינים. זה היה כבר באמצע מלחמת האזרחים, כשהרוסים כבר התחילו להתקדם ולהתקרב למנזר, או למבצר של יסנה גורה וצ'נסטוחובה. אז הוא ערך טקס שהוא יונק משדיים של שתי אנשים, ואז כמו ששאלתם אותי בצדק, מה המאמינים הסכימו לזה? לא, הם לא כל כך הסכימו, ובעצם הם ברחו ממנו. אחד מהם אפילו קפץ למטה ממרומי החומות ונהרג, והוא נשאר לבד במבצר עם ביתו. בתאריך הזה, 18 באוגוסט 72, הרוסים כבשו את יסנה גורה, והגנרל אלכסנדר איליץ' ביביקוב נפגש עם יעקב פרנק, והוא השאיר אחר כך זיכרונות מאוד מעניינים על פרנק ועל הבת שלו. אמר שהבת הייתה ממש בתולה חסודה וצנועה. אתם רואים פה את הדברים של ביביקוב, וגם היה קרדינל איטלקי ג'וזפה גרמפי, שחקר את הנזירים בצ'נסטוחובה כמה שנים אחר כך, והוא גם תיאר אותה, את הבת של יעקב פרנק, כעלמה צנועה ביותר, באיטלקית אונסטיסימה. עכשיו, לקראת השנה הזאת התחילה חלוקת פולין הראשונה. אתם יודעים שהיו 3 חלוקות של פולין בסוף המאה ה-18, בין רוסיה, אוסטריה ופרוסיה, וגם בין פולין, כי בהתחלה חלק נשאר עדיין עצמאי, אבל רוב החלקים נלקחו על ידי המעצמות האלה. ויעקב פרנק מיד פירש את המאורע הפוליטי הזה בתור התגשמות נבואה שלו, ואז המאמינים חזרו אליו. שאלה אם רחל, אווה, סופיה, הבת שלו הייתה בתולה, זה עד היום אנחנו לא נדע. אז ב-1772 מרכז פולין וצ'נסטוחובה נשארים בפולין ליטא, אבל כל החלקים האחרים של פולין מתחלקים בין רוסיה, אוסטריה ופרוסיה. יעקב פרנק שולח שליחים מצ'נסטוחובה לראשי הכנסייה הפרבוסלבית, הרוסית, כן? הרוסית האורתודוקסית, ומודיע להם על רצונו לעבור אליהם עם 20,000 יהודים נוספים מאמינים. הוא טוען שהפולנים לא מרשים לו ורוצה את העזרה שלהם. אבל מה שקורה פה, יש סוחר יהודי בשם ברוך מקונסטנטין, קונסטנטין זה באלג'יריה, בצפון אפריקה, ברוך מקונסטנטין מזהיר את שלטונות הכנסייה. הוא היה מחותנו של הרב אמדין והיה אנטי שבתאי ואנטי פרנקיסטי, והוא הזהיר את שלטונות הכנסייה שפרנק הוא איש הפכפך ולא יציב, הוא כבר המיר את דתו כמה פעמים, מיהדות לאסלאם, מאסלאם למשיחיות הקתולית, והרוסים דחו את הבקשה של פרנק להמיר את דתו לכנסייה הפרבוסלבית. ואז יעקב פרנק החליט להגר לאוסטריה. למה לאוסטריה? כי במורביה, שהיום זה בצ'כיה, אבל אז היה חלק מהאימפריה האוסטרית, הייתה בת הדודה שלו, אם אתם זוכרים, מתחילת ההרצאה, שקראו לה שיינדל הירשל והיא גרה בעיר ברון. אחרי שהתאלמנה מבעלה העשיר שלמה דברושקה, והיו להם 12 ילדים, והיא הייתה הרוח החיה של השבתאים בעיר הזאת, במורביה, ואז הוא עבר בהתחלה לעיר ברונו, והוא חי על חשבון בת דודתו, והעיר ברונו זה העיר ברון, כן? ושם הוא חי כמה שנים על חשבון בת דודתו, כמו אציל אוסטריה, הייתה לו מרכבה וסוסים ומשרתים וכל על חשבון בת דודתו העשירה. הרב יעקב גלינסקי שהלווה כסף לפרנק לא קיבל אותו בחזרה, ואז הוא כתב מכתב לשלטונות האוסטריים ולראש העיר ברון, והזהיר אותם בפני פרנק. בשנים האלה, בערך 9 או 10 שנים, יעקב פרנק וביתו נפגשו כמה פעמים עם הקיסר האוסטרי יוזף השני, זה שנתן חירות ליהודים, ואימו מריה תרזה, גם בעיר וינה, בירת הממלכה, וגם בעיר ברונו, ברון, שם הם היו גרים. אז הם גרו שם בערך 10 שנים, 9 שנים או 10 שנים, אבל אז גם השלטונות האוסטריים גילו עם מי יש להם עסק. ואז אתם רואים פה חלק מהשנים האלה
יעקב פרנק היה בהתחלה, הקיסר האוסטרי התרשם ממנו והזמין אותו ונפגש איתו, אבל בשנת 1786, פה כבר יעקב פרנק הוא בן 60, הקייזר האוסטרי ציווה עליו לגרש את כל מאמיניו מאוסטריה ולשלם את כל החובות, כי היו להם הרבה מאוד חובות, כי יעקב פרנק אף פעם לא עבד למחייתו, אלא תמיד חי על חשבון אחרים, ואז הוא עבר לעיר אופנבך בגרמניה, כלומר זה היה עוד פעם בלית ברירה, ואז בשנים האחרונות של חייו הוא הכתיב למאמינים שלו את דברי האדון, ואז הוא אמר למאמינים שהוא גלגול של ספירת התפארת. אם אתם זוכרים את עץ הספירות בקבלה, זה ציור כזה של 10 עיגולים, ותפארת היא באמצע, והיא הספירה חשובה ביותר, והיא ספירת האלוהות בעצם, והיא הספירה המרכזית, והוא גלגול של התפארת. הוא גם התעלל במאמינים, למשל, בדברי האדון בסעיף 295 כתוב, בערב שבין שבת ליום ראשון נוהגים היהודים לברך על גביע מלא בסמים, כן, זה הוא מתכוון לברכה שנקרא מבדיל, הבדלה, ברכת ההבדלה. והוא אומר, אני גנבתי את הגביע, הוצאתי ממנו את הבשמים, והכנסתי במקומו צואה. ובערב כולם רבו וברכו על הצואה ודחפו את האף שלהם לטינופת הזאת, אחד אחרי השני, כן, גם אתם. כלומר, הוא אומר להם, אתם בעצמכם בעצם אירחתם את הצואה שלי במקום את הבשמים. לא ממש משהו נחמד ונעים. הרב האמריקני ההומוסקסואלי שהזכרתי, ג'יי מייקלסון, הוא כתב ספר מעניין על יעקב פרנק, והוא אומר, נכון שהוא היה מנהיג מניפולטיבי ונצלני, שגם פגע במאמינים שלו, באנגלית זה נקרא abusive leader, מנהיג שבעצם הוא מקבל סיפוק נרקיסיסטי בזה שהוא פוגע באחרים ומשפיל אותם, כזה היה יעקב פרנק. והוא טען שהכת שלו נעלמה מהיהדות, וזה די נכון, אבל הוא טען שיעקב פרנק העלה נושאים דתיים שהגיעו אחר כך שוב פעם ליהדות בהשכלה, ביהדות בת זמננו, משהו קורה באמריקה, זה נקרא New Age Judaism, והוא טען שפרנק נתן דרור לביטוי הדתי האישי של כל יהודי, והפך את המיניות המשיחית למציאות חברתית, מינית ופוליטית. טוב, מדובר פה ברב הומוסקסואלי שבדת של פרנק הוא מצא הרבה דברים שמשכו אותו, כולל כמובן היתר על ההומוסקסואליות. כאן אנחנו רואים את השנים האחרונות של יעקב פרנק בעיר אופנבך. הוא רכש את ארמון הנסיך, היה לו הרבה כסף שהוא לווה אבל לא החזיר אותו באוסטריה, והוא רכש את ארמון הנסיך של אופנבך, וקרא לעצמו לא פחות ולא יותר מאשר ברון פון אופנבך. והוא היה נוסע במרכבה עם סוסים ושרתים וכן הלאה. קיבל תמיכה כספית שוב פעם מאלפי המאמינים, שעברו לו כמה פעמים, כל פעם שיעקב פרנק היה עובר מארץ לארץ, או מעיר לעיר, הם היו עוברים אחריו, וב-1990 הוא מת באופנבך, ואז הבת שלו הפכה למנהיגת הכת, אבל המאמינים מהר מאוד נטשו אותה, לא נתנו לה את כל התרומות הכספיות שהיו נותנים לאבא שלה, וב-1816 היא מתה בחוסר כל בעיר אופנבך, וכך בעצם נגמרה הדת הפרנקיסטית. וזה גם נגמרה פחות או יותר ההרצאה שלי. אני רוצה רק עוד להראות לכם כמה ספרים על יעקב פרנק. פה זה ספר בפולנית, אתם רואים, בשני כרכים, שנקרא יעקב פרנק והתנועה הפרנקיסטית, או יותר נכון, יעקב פרנק והכפירה השבתאית. זה השם המקורי בפולנית, פה יש תרגום באנגלית, פה יש תרגום של אותו ספר, שם המחבר אלכסנדר קראוסהר, זה שם לא כל כך פולני, זה שם יותר גרמני, אבל אתם יודעים שהרבה יהודים היגרו מגרמניה לפולין בגלל רדיפות במשך מאות שנים, ולכן להרבה יהודים פולנים יש שמות גרמניים, אבל בכתיב באיות פולני, כי השפה הפולנית נכתבת
באותיות לטיניות. פה זה תרגום צרפתי של אותו ספר שכבר שינו את הכותרת, וזה נקרא יעקב פרנק והתנועה הפרנקיסטית. פה זה נקרא יעקב פרנק בסוף הכפירה השבתאית, כלומר, יש לזה, כל אחד מתרגם איך שבא לו. פה אתם רואים בצד ימין את הספר של אולגה טוקרצ'וק, ספרי יעקב, ספר גדול מאוד של בערך 1,000 עמודים, מאוד מאוד כתוב יפה ומעניין, והיא בילתה 7 שנים במחקר לפני שהיא כתבה אותו, חקרה את כל תולדותיו של יעקב פרנק וגם של שבתאי צבי שהיה 100 שנים לפניו, וכתבה ספר מרתק ממש. פה הספר שראינו של פאבל מציקו, ערב רב. אתם זוכרים שערב רב היה כינוי גנאי שהפרנקיסטים נתנו ליהודים והיהודים נתנו לפרנקיסטים. והספר של הרב ההומוסקסואלי ג'יי מייקלסון, הכפירה של יעקב פרנק. ופה לבסוף עוד 3 ספרים, ספר אחד בצד ימין של רב אמריקאי, שנקרא The Militant Messiah. את המילה מיליטנט קשה לתרגם לעברית, אבל מיליטנט זה לפעמים קוראים לטרוריסטים בשם מיליטנטים. אז נגיד המשיח המיליטנטי, ספר גם כן מעניין, אבל עם הרבה טעויות עובדתיות. פה אתם רואים ספר שנקרא המאמינים המשוגעים של יעקב פרנק, סיפור של האלה השדה, כן? The Mad Disciples of Jacob Frank, A Tale of the Demon Goddess, מאת ברק בסמן, שנראה לי שהוא ישראלי. ופה אתם רואים ספר שערכה רחל אליאור, שהזכרתי אותה בפעם הקודמת, חוקרת מאוד חשובה של המיסטיקה היהודית, של השבתאות וגם של הפרנקיזם. זה נקרא הספר של יעקב פרנק, דברי האדון, אבל באנגלית, ופה מופיעים כל מיני מאמרים של חוקרים של יעקב פרנק. טוב, אז אני מקווה שנתתי לכם טעימה קטנה ממי היה יעקב פרנק ואיך הוא היה ואיך הייתה הבת שלו. ועכשיו אני אסגור את המצגת, ואנחנו חוזרים בשיחה בינינו. אני רואה שלא כל כך הרבה נשארו, אבל האנשים הטובים תמיד נשארים בסוף. אתם מוזמנים לפתוח את המיקרופונים שלכם כמובן, בתנאי שאין לכם ברקע משהו שעושה הרבה רעש. ואבי, אני רואה שפתחת את המיקרופון, אתה מוזמן לומר את אשר עם לבך. קודם כל תודה רבה, באמת פרק, אני לא יודע, זה פרק כאוב סך הכל בתולדות היהדות. אני רחוק מאוד מהדבר הזה, למרות שאמרתי לך, כתבתי לך, יש לי את הספר שיצא על ידי האקדמיה הישראלית. נכון, אני שאלתי אותך אם הדברים שכתובים בו הם תואמים את מה שאני אמרתי. כן, ושל הלל לוין, עם, זאת אומרת, עמוד, יש גם באנגלית, גם בפולנית וגם בעברית פה את הטקסטים. טקסטים של דברי האדון. כן. יפה מאוד. זה נקרא, לא, זה הקרוניקה. זה הקרוניקה של יעקב פרנק. לא זוכר למה רכשתי את הספר, ובאמת לפני הרבה שנים היה לי איזה עניין בו, לא כל כך כחולה נפש, אבל באמת בחלק ההיסטורי. אני בכלל עוסק בנושא של היסטוריה של הרפואה בפולין לדורותיהם, עד השואה ובתוך השואה, אבל במיוחד לפני. בזמנו כתבתי משהו שנוגע לאותה תקופה שהוא חי. גם 2 דברים היו שעניינו אותי. אחד, זה הגנרל תדאוש קושיושקו. מי שפעם טייל באוסטרליה, יש מאונט קושיושקו, ובארצות הברית יש מוצרי מזון. הוא היה מתנדב, הוא היה מהנדס, אבל עבר למהפכה האמריקאית, והיה ידיד של לפייט, ובאמת היה גם בעצם
גנרל בצבא של וושינגטון וזכה לכבוד גדול. בכל אופן ב-1794, זאת אומרת 4 שנים אחרי שפרנק מת, ניסה שוב למרוד ברוסים הכובשים, וכאן והוא נכשל. אבל מה שמעניין ב-1794 במרד של קושיושקו זה שני דברים. אחד זה הפציעה שלו, ועל זה פרסמתי מאמר בעיתון רפואי פולני באנגלית. אני מבין פולנית, אבל לא בשביל לכתוב כמובן, אבל באנגלית על הפציעה שלו שהיא בתחום שלי. מדהים, מדהים הסיפור שלו, והוא חי הרבה מאוד שנים. הוא אף פעם לא התחתן, אבל נשים רבות עלו למיטתו, גם אחרי נכותו. היה בקשר עם לפייט, בא אליו לפריז. בכל אופן, היה לו גדוד יהודי בצבא הפולני, שהמפקד, המג"ד של הגדוד היהודי, המפקד היה ברק יוסלביץ', והם לחמו בעוז, ובאמת אולי מאז בר כוכבא, פעם ראשונה גדוד יהודי לוחם בפולין, והוא זכה, הרבה נהרגו שם, אבל איכשהו קושיושקו מאוד תמך בעצמאות של יהדות פולין וכולי. זה דבר אחד. דבר שני שכתבתי לך, בערך באותה תקופה, הרבי משפולה, שאשתי איכשהו צאצאית שלו, היה רבי אריה לייב, הזכרת את לייב היום כמה פעמים, שהסנדק היה הבשט, הבעל שם טוב, והוא קרא לו בלידתו, בסוף המאה ה-18, הוא קרא לו הסבא, בעיירה שפולה. אני רוצה לשאול אותך משהו. קודם כל, אני לא חשדתי בך שאתה פרנקיסט. לא, ממש לא. אבל מה הקשר בין קושיושקו וברק יוסלוביץ' לבין יעקב פרנק? לא, כלום, פשוט זו אותה תקופה, זה מעניין, אני לא יודע למה נכנסתי לזה. אני התעניינתי ביוסלביץ' וקושיושקו כתומך יהודים ביום שהוא מת בשוויץ, דרך אגב, כי הרוסים אמרו לו שאתה לא חוזר לפולין אף פעם, היהודים הכריזו על יום אבל. מה שלא הצלחתי למצוא, אם היה לו קשר לאורך חייו הסוערים עם הפרנקיסטים בכלל, זה שלא הצלחתי למצוא. אבל, אגב, הנדודים האינסופיים האלה של פרנק, יכול להיות שאתה תגיד, מעידים על אי שקט, על הפרעה נפשית. אני לא מבין איך הוא התקשר עם כולם. איך הוא דיבר בטורקיה, באיזה שפה? אני אענה לך על זה. או בבולגריה, או בפולין, איזה שפה הוא דיבר? אני אענה לך על זה. קודם כל, אתה שאלת כמה שאלות. לגבי הנדודים שלו, כמעט תמיד הוא עבר מארץ לארץ בגלל שגירשו אותו. רגע, זה לא יכול להמשיך ככה. אני צריך לכבות את זה. סליחה. מה רציתי להגיד? הנדודים שלו היו כמעט תמיד בגלל שגירשו אותו. הוא עשה כל מיני דברים ממש, איך להגיד, מרדניים. הוא ניצל אנשים, לקח חובות ולקח הלוואות ולא החזיר אותם. רימה את השלטונות. המיר את דתו לכאורה, אבל לא באמת. וכל פעם בסוף היו מישהו שהלשינו ותפסו אותו וגירשו אותו וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, כשהוא היה צעיר, הוא למד טורקית, כי הוא היה בוולאחיה. וולאחיה זה מה שהיום רומניה, אבל אז זה היה חלק מהאימפריה העות'מאנית. הוא ממש למד טורקית, כי היו שם הרבה מאוד סוחרים טורקיים. הוא היה סוחר, והוא היה שוליה של סוחר, אחר כך הוא היה סוחר בעצמו. ואז הוא היה חייב ללמוד טורקית בשביל לדבר עם הסוחרים הטורקיים. אבי, אתה איתי? כן, כן, כל מילה, אני רק רשמתי לי כמה נקודות פה. אז עכשיו, לגבי השפה שהוא דיבר, חוץ מהטורקית, שהוא למד אותה, לדבר אותה שוטף, בתור נער, בתור איש צעיר, הוא גם למד לדינו. לדינו זו הייתה שפה של היהודים הטורקיים. לא רק של היהודים הטורקיים, גם של השבתאים הטורקיים. השבתאים שכלפי חוץ כאילו היו מוסלמים,
שבתאים הנסתרים, הדנמה, מה שנקרא דנמה, הם דיברו לדינו. אז כל היהודים הספרדים והשבתאים דיברו איתו לדינו, אז הוא למד לדינו, הוא אוקיי. דיבר לדינו אולי יותר טוב אפילו מטורקית. אז הוא דיבר פולנית, הוא דיבר יידיש, דיבר טורקית ודיבר לדינו, לפחות 4 שפות וגם גרמנית כנראה. כי הוא חי באוסטריה וגרמניה, שהשפה הרשמית הייתה גרמנית במשך לא מעט שנים. ברור. אז הוא דיבר לפחות 4-5 שפות, והנדודים שלו מצד אחד מעידים על זה שלא, לפי דעתי לא רק שהוא היה לא יציב, אלא שהוא היה מאוד מרדן, והיה פרובוקטור גדול, הוא עשה תמיד פרובוקציות מאוד רציניות. לכן הזכרתי שנייה אחת את רבי לייב, אריה לייב, הסבא משפולה. בקיצור, בלי קשר לייחוס המשפחתי, אבל האיש היה, הסנדק, כמו שאמרתי, היה בסט, הוא אמר, בלידתו אתה תהיה הסבא, כאילו זה ערובה לחיים ארוכים, אבל הוא הפך להיות עוד פסק, לא פסק, איך אומרים, נבואה של הבסט, לא צריך למדוד. אבל פה זה נדידה באותה תקופה, סוף המאה ה-18, תחילת ה-19, כרב נודד והוא מרפא. הוא היה מרפא, למד ריפוי, לא כתב כלום, התלמידים כתבו בשמו, והוא היה מתנגד של אומן, של נחמן מאומן. עכשיו, אגב כנופיות, האנשים, אני לא רוצה לקרוא לזה כנופיות, אבל התלמידים ששניהם, של הרבי מאומן, שכן, הוא היה, שניהם היו אפשר לקרוא כריזמטיים. לזה יותר כתות, אני חושב. בדיוק, והם נלחמו ממש מכות ושרפות של דברים קשים מאוד. בערך באותה תקופה שאתה מדבר עליה. גם כן לא הצלחתי למצוא, וקראתי מה שכתבו על הרבי אריה לייב, אם היה לו איזשהו תובנה או משהו לגבי הפרנקיסטים וכולי, או לבש... אריה לייב משפולה. כן, משפולי. אני לא יודע, הוא לא מוזכר בשום מקום שאני קראתי. כי הוא הסתובב, הוא הכיר אנשים, הוא הלך מעיירה לעיירה. זה לא מנע ממנו להתחתן, אבל הוא היה שייך למחנה הרבני, לא למחנה הפרנקיסטי. נכון, נכון, הוא היה שמרן, אבל נגד נחמן. מכל מיני סיבות שזה קצת גדול. נחמן מברצלב, שבישראל לא יודעים להגיד ברצלב, אז אומרים ברסלב, אבל בעצם זה ברצלב, אבל רבי נחמן מברצלב בעצם היה גם מנהיג של כת. נכון. זאת אומרת, זה שהרב הזה, משפולה, היה נגדו, אריה לייב משפולה, זה לא מפתיע אותי. הרבנים היו תמיד נגד חדשנים ומשיחי שקר כמובן, שבתאי צבי, יעקב פרנק, אבל גם נגד רב כמו נחמן מברצלב, שבעצם היה מנהיג של כת, והוא היה אפשר להגיד מתחרה, ופורץ גדר, פורץ גבולות, ויש לו כל מיני מיסטיקה, שהרבנים לא רצו שיהודים רגילים יתעסקו בכלל במיסטיקה. הרבנים אמרו שספר הזוהר והקבלה זה רק ליודעי דבר, יודעי חן, ולא ליהודים רגילים. ברור. הם לא הסכימו שזה שיעקב פרנק העמיד את ספר הזוהר במרכז כל הדת שלו, בכלל לא היה מקובל עליהם. זה היה משהו, זה היה כפירה. וזה שיעקב פרנק יצא נגד המקרא ונגד התלמוד, זה היה עוד יותר גרוע כמובן. אז ככה גם האנשים שאתה מזכיר, נחמן מברצלב היה מנהיג כת. עד היום יש לנו את הברסלבים, מה שנקרא, והם לא יודעים להגיד ברצלב, אז אומרים ברסלב, אבל בסדר, שיהיו ברסלב, אבל אתה יודע, הם באים לאומן, והם לא יודעים מי היה רבי נחמן, והם רוקדים ושרים, ככה זה. המאמינים לא תמיד, הם לא עוזי רודולפסון, דוקטור רודולפסון, ולא פרופסור אבי אורי, הם אנשים פשוטים שלא לא מבינים ולא יודעים. ואז קל מאוד למכור להם הרבה דברים. כן, מישהו בטח בקיא בתולדות הדתות, האם היו תופעות כמו שבתאי צבי או כמו פרנק בדתות אחרות של אנשים שהלכו הצידה במקום מיני רעיונות מופרעים כאלה ואחרים. אני לא יודע לאיזה דת אני מתכוון, אני יודע שבאסלאם היו כל מיני אנשים שהכריזו שהם המהדי, המהדי זה המקביל
מוסלמי למשיח. עכשיו, לגבי הנצרות או המשיחיות, אני לא יודע על אנשים שהעזו להכריז על עצמם כמשיח. כי באמונה המשיחית ישוע, תראה, באמונה היהודית המשיח הוא לא במרכז, אלוהים הוא במרכז. נכון. כן? המשיח זה משהו משני. משיח צריך להגיע והוא יגיע, אבל הוא עדיין לא במרכז האמונה שלנו. חוץ מהיהודים המשיחיים, שזה רק עליו הם מדברים. אבל לעומת זאת, במשיחיות, בנצרות, כן? אז ישוע זה מרכז האמונה, יותר מאלוהים אפילו. זאת אומרת, בין האלוהים הוא יותר חשוב מאלוהים. ו, ואתה יודע, מה עושה נוצרי כשהוא מפחד? הוא עושה ככה, כן? מצטלב. זאת אומרת, זה הצלב, וישוע זה מרכז האמונה. גם הסמל, הצלב זה סמל האמונה הנוצרית. ברור. כשמדברים על קונסטנטינוס הגדול, הקיסר הרומאי, שהכריז על הדת המשיחית או הנוצרית בתור דת המדינה באימפריה הרומית במאה הרביעית, אז אומרים, יש אגדה שהוא ראה בשמיים סמל של צלב ענקי, והיה כתוב בלטינית, in hoc signo vinces, זאת אומרת בלטינית, בסמל הזה אתה מנצח, אתה תנצח. ובזה הוא הלך למלחמות שלו, ואז אמא שלו מצאה את הצלב הקדוש שעליו נצלב ישוע. כמובן זה הכל אגדות, אבל זה מה שהנוצרים מאמינים. שהאמא שלו, אלנה, כן, היא מצאה את שרידי הצו הקדוש, ואז קונסטנטינוס הגדול הפך את הדת הזאת לדת המדינה. לפני זה, זה היה הדת של עובדי אלילים. הרומאים היו עובדי אלילים. דרך אגב, הבית חולים המרכזי הצבאי בקהיר נקרא אל-מהדי. אלמדי, כן. זה שם למשל, בית חולים צבאי שם. אז זהו, אז בדת השיעית, למשל, באסלאם השיעי, יש אמונה במהדי שיופיע שהיו 12 אימאמים, האימאמים אצל השיעים זה משהו לגמרי אחר מה שאצל הסונים. אתה בעצם גורר אותי לנושאים לגמרי רחוקים מההרצאה שלי, אבל אני מוכן להגיד מילה אחת על זה, אצל המוסלמים השיעים, האימאמים הם אנשים מאוד מאוד חשובים, כמו משיח בעצם. ואצל הסונים האימאם זה מישהו שנותן דרשה במסגד, לא מישהו חשוב במיוחד. אצל השיעים, בייחוד אלה שקוראים להם המאמינים ב-12, מאמינים ב-12 אימאמים, והאימאם ה-12 הוא האימאם הנסתר, שזה המהדי, והוא יתגלה, ואז ידעו מי זה. אז זה מאוד דומה לאמונה היהודית במשיח. אבל זה כבר באמת נושא שלא לא שייך. עוזי, אתה לא רצית להגיד היום שום דבר? אולי תפתח את המיקרופון אם יש לך איזו הערה, שאלה, משהו. אני מבין שלא, בסדר. אז אני חושב מאוד מאוד מעניין ומעשיר, בשטח שאני לא התמצאתי בו בכלל. תודה, תודה עוזי, אני מאוד שמח. והרבה תודה אתה יודע רבה. שההנאה שלי מההרצאות האלה זה שאנשים פתאום נפתחות להם העיניים והם רואים דברים שהם לא ידעו קודם. נכון מאוד, כן. זאת תודה ההנאה רבה. שלי. יפה, תודה רבה. טוב, תודה רבה לכם. נסיים כאן, ואתם תקבלו הודעה על ההרצאה הבאה. תודה רבה, ביי. ביי ביי.